בפרויקט אורנג' רוקורפס עודדנו את הגולשים לתרום 4 שעות מזמנם לפעילות התנדבותית כדי לזכות בכרטיס כניסה להופעה של ריהאנה. רצינו ליצור חוויה מרגשת ואינטראקטיבית כדי לחגוג את ההופעה של ריהאנה. עשינו זאת באמצעות אפליקציית התמונה המתויגת ביותר בעולם, הראשונה מסוגה אי פעם. באמצעותה הצלחנו לעקוף את המגבלה בפייסבוק המאפשרת רק 50 תיוגים לתמונה אחת. רגע לפני תחילת ההופעה צילמנו את כל הקהל במצלמות מיוחדות באיכות של ג'יגה פיקסל. 3, 2, 1 ותיעדנו את כל מי שהגיע להופעה. בתום ההופעה הזמנו את כל הקהל למצוא ולתייג את עצמם בתמונה ולמצוא גם את החברים שלהם. השם המתויג שלהם נשאר על התמונה הגדולה, והחלק בתמונה בו הם מופיעים הופיע על הקיר שלהם בפייסבוק. התוצאות היו מדהימות. יותר משליש מהקהל, כ-4,500 איש, תייגו את עצמם והפכו לחלק מההיסטוריה בתמונה המתויגת ביותר בעולם.